היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום סרטון חדש והיום אני מכין פרחי כרובית ברוטב עגבניות עשיר ונפלא. בואו נצא לדרך. שלוש כפות שמן זית בסיר ציפון נונסטיק, להבה בינונית נמוכה. כשהשמן חם אני מוסיף בצל בינוני קצוץ. אחר שהבצל החל להזיב אני מוסיף 4 שיני שום, קצצתי אותם, מרבה ומתגן במשך דקה ביחד. כעת אני מוסיף 300 גרם עגבניות מרוסקות. קצת רסק עגבניות קטנה. נוסיף קצת מים. שתי כפות ומערבב. כן, אני נותן לרוטב להתבשל במשך כ-10 דקות ואני מוסיף כעת כף דבש. הוספתי לו גם בערך חצי כוס מים רותחים. כפית פפריקה מתוקה. מלח, כפית. אחר כשתי דקות של בישול אני מוסיף גם שתי כפות קטשופ, אפשר להוסיף את זה גם בסוף אם אתם שוכחים. וכעת בעצם הרוטב שלי מוכן לקלוט את הכרובית. יש לי כאן פרחי כרובית ש פירקתי מכרובית שלמה, בינונית, גודל בינוני. אני קצת אפרק אותם, מכניס אותם פנימה. אחר שהכנסתי את כל הפרחים אני מערבב על מנת שהרוטב יעטוף את כולם. אפשר להוסיף עוד קצת מים רותחים, הרוטב סמיך גם ככה. נוסיף עוד קצת מים רותחים. הרוטב צריך להיות בערך בגובה של הכרובית, בסדר? זהו, מביאים את זה לרתיחה ונותנים לזה להתבשל כ-35-40 דקות עד שהכרובית מתרככת. אפשר גם לחסות. אחר כ-45 דקות לערך הכרובית מוכנה, הרוטב הצטמצם, הריח פשוט נפלא, אפשר לחבות, נעביר לצלחת הגשה ולהתענג. אוקיי, כל שנותר זה רק לטעום. אני טועם ישר מהסיר. מקווה שזה כבר לא חם או יהיה. ימי ימי, פשוט תענוג. זהו רבותיי, כרובית ברוטב עגבניות, עשירה, טעימה, מגוון טעמים, חמוץ, מתוק, שילוב נהדר של הצמחי תבלין שהכנסנו פנימה. אתם מוזמנים להכין,
מתכון כרגיל בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי לכם ותודה.